לא צילמת כלום. למה לא צילמת? כי לחצת עוד פעם וזה יצא. אני לא לחצתי. אז אתה תחזיק? איזה מתוק. אריס מדוניאנין, עם ההגבהה, הציעה לא טובה שם שאלה של שנת העונה החדשה בכדורגל, הלילה מיד אחרי את הבוקר. לא צילמת כלום. למה לא צילמת? כי לחצת עוד פעם וזה יצא. אני לא לחצתי. אז אתה תחזיק? ירד למכבי תל אביב. איזה מתוק. אריס מדוניאנין, עם ההגבהה, הציעה לא טובה שם של השוער של ינושיון. עכשיו הוא ישר כזה משועשע. במחצית הראשונה, אנחנו רוצים להזכיר לכם שבמהלך המחצית של המשחק הזה אתם תוכלו כמובן להתעדכן בכל מה שקורה בספורט הישראלי והעולמי. מומצ'קה, תגיד לי דוד, אם לא יהיו לי טלטלים, אני אבוא אליך. תחזיר לי. מהדורה מלאה? יש לך עד אחד? כן. ראשון, אנחנו צעירים. ניב, מה נשמע?